אהלן חבר'ה, מה המצב? יש לך רמקול? רמקול בלוטוס? כן. קטן, גדול? גדול. גדול? יש לי את הרמקול הזה אם אתם רוצים, JBL Flip 6. אהבתם אותו? קצת יותר גדול? כן, קצת יותר גדול, קיבלתי את הרמקול הזה, סליחה רגע, סליחה. יש לי את הרמקול הזה, טיפה יותר גדול, אתם רואים אותו? וואי, וואי. כן, אני אראה לכם, שנייה, אני אראה לכם אותו, שנייה אחת. הנה, זה, זה, הרמקול הזה, אתם רוצים אותו? כן. כן? כן. סבבה. אין בעיה, אז אני פה שומר לכם אותו, הוא טיפה יותר גדול. סבבה, מסיבות, עניינים, דלקות, בלגן, זה פה. באתם גם לאתגר, אני מבין? כן. איך אתם עקומים, ישרים? ככה, ככה. ככה, יאללה, מי רוצה להתחיל ראשון? איזה ג'נטלמן, אני רוצה להתחיל ראשון. כל הכבוד, אהבתי. אהבתי, אהבתי. אייפון 14 פרו מקס, שיהיה לך בהצלחה, אתה תעמוד על האפור. בהצלחה. העקום הראשון, אכלת אותה. העקומה השנייה, שיהיה לך בהצלחה, תני בראש, יפה. יפה, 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 יפה. והשלישית. שלוש. שתיים, אחד, איי, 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 כמעט, כמעט לא נחשב. נעים לעשות איתכם עסקים, תודה רבה. ביי, תודה רבה. תבואו פעם באף פעם, סבבה? אוהבים אתכם, להתראות. ביי. ביי.